היי, אני יותם שילה, הבעלים של ספייס האוס, עמותת קוקטיילים הזה, שאולי קיבלתם פעם בעבודה, ראיתם בדיוטי פרי, או סתם ראיתם חבר'ה באינסטגרם חוגגים איתו. הפודקאסט הזה הוא על יזמות, קוקטיילים. אני ברמן, יוצר קוקטיילים וברים, שמתמחה באלכוהול, אסתטיקה ועיצוב, ואנחנו נתעסק באיך בונים מותג. היום אני אארח את לירן רוזן. לירן רוזן, מיוצרות התוכן, פודיות, הכי מוכרות בישראל, מעל אולי 100,000 עוקבים, 130,000 עוקבים בטיקטוק, תקני אותי אם אני טועה. נכון. 100,000 עוקבים כמעט באינסטגרם, נמצאת בכל מקום, תמיד על הטרנד, סופר איכותית, אני מכיר אותה הרבה זמן, אז טוב שבאת. תודה, איזה כיף להיות פה. תודה שהזמנת אותי, ואני שמחה כי יש פה קוקטיילים. כן, יש פה גם קוקטיילים, ואת יודעת, המעמד מחייב. מחייב. כן. אז אני חשבתי הרבה על מה אני רוצה לדבר איתך, ומה שקודם כל מעניין אותי, כי אנחנו מכירים תקופה, ולי מהצד זה היה נראה שאת כמו איזה מטאור, אבל אני יודע שאתה חווה את זה בעצמך, הדרך היא דרך, אז רציתי קצת לשמוע, שתספרי איך התחלת. זה מעניין שאתה אומר שכאילו מהצד ראית, זה היה נראה כאילו ההצלחה היא מטאורית, היא כאילו התפוצצות בבום כזה. אז לאדם שחווה את זה, ואני מניחה שכל עסק ירגיש את זה, אנחנו מקטטים רגליים, כן? יש דרך, יש כאילו אוקיי, יש את ההבדל בין החלטתי שאני לוקחת את זה עד הסוף, לבין הגעתי עד הסוף. ובכל זאת, ספרי קצת על העבודות הראשונות שלך, איך זה התחיל ממש. אני חושבת שהייתי, כמו הרבה אנשים בגילי, בקטע קונפורמיסטי, שמסיימים צבא, עושים את הטיול, ואז ההורים מכריחים אותם לעשות פסיכומטרי וללכת ללמוד תואר. אז למדתי תואר בשיווק פרסום או לא משנה, והתחלתי לעבוד במשרד פרסום מאוד מאוד נחשב, אז רכשתי את הכלים האלה. אבל, להגיד לך את האמת, כאילו סבבה כל מה שלמדתי וכל ההתנסויות שלי, והיה לי סטארט-אפ וכולי, זה לא באמת משנה. מה שמשנה זה העובדה שהיה משהו בתוכי שרצה ללכת לכיוון הזה. אני גדלתי עם הפלטפורמות, אני גדלתי עם ההתפתחות של אינסטגרם, אני גדלתי עם ההתפתחות של הטיק-טוק, שממש עלתה בזמן הקורונה, אגב. זה היה מיוזיקלי, לא משנה, לא נעלה על ההיסטוריה. ובגלל שאני מאוד אוהבת אוכל ולצלם, אני גם מאוד אוהבת לספר סיפור. אני גם סופרת. הוצאתי ספר, רומן רומנטי, כל המרכיבים האלה, והעובדה, הדבר רביעי, שאני עובדת מאוד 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 קשה, ויש לוז, ואני קמה מוקדם, ואני לא ישנה עד לא יודעת מתי, והכל מתוקתק, וכאילו, אני מנסה, אני המנכ"לית, אני עסק. את יודעת, כי יש אנשים שרואים אותך מהצד, ואומרים, בוא'נה, היא עכשיו במסעדה הזאת, ועכשיו בחול אוכלת את זה, ובעצם זה נראה על פניו, מה שזה נראה, שאת כל היום במסעדות מבלה, וכאילו זה מטורף, ופתאום את פה אומרת, יש לי לוז, ואני קמה, ואיך את מסבירה את יותם, יש לי לוז ברמת מתי אני מתקלחת. כאילו, אם לא, זה לא יקרה, כאילו, סתם. כן. כאילו, זו הרמה. וכן, אני מבלה, אבל הגעתי לזה ביושר. עבדתי מאוד מאוד קשה כדי להגיע למצב שאני יכולה, אחד, להרשות לעצמי, שתיים, להיות מוזמנת, להיות מישהי שחושבים עליה בכלל, כשאני, אתה יודע, אתה תפתח מקום חדש, אתה כנראה תחשוב עליי. אני לא אפתח שום מקום בלי להזמין אותך. אני חושב שאני גם נמצא בחברה, אני רואה אותך בכל מקום חדש שנפתח, לפעמים אפילו עוד לא שמעתי עליו, ואני כבר, את יודעת, כמו הרבה אנשים, מתעדכן על מקומות בעמודים שלך, בעמודים שלך ובעוד כמה עמודים, שאני חושב שככה היום אנשים מתעדכנים. צורכים את המידע בעצם. נכון, אני זוכר שבתקופה מסוימת, אצלך שעקבתי אחרייך, ראיתי שאת ממש, את ממתגת את זה תחת אוכלים עם לירן, שאני מת על המיתוג הזה. אוכלים עם לירן, תמיד שאני רואה את זה, זה תופס אותי, כמו פעמון, ואני ישר רואה... שבנוח תכין את הפופקורן. כן, מה אוכלים עם לירן, ומה שמעניין אותי, עשית איזה שינוי, אם אני מקווה שאני אגיד את זה נכון, בעצם היה תקופות שהיית ממש באה ומבקרת,
אוקיי, סיוטו וידוי, סיוטו וחלומו הרע של ממש, של כל כל מסעדן, מקום. כל בעל בר, כל כן. בעל מקום, ועם הזמן זה הפך להיות יותר סיקורים. אז מעניין אותי קצת על הסיפור הזה, מה קרה שם? באהבה. אני ממש אשמח לדבר על זה, כי זה גם משהו שאני מדברת. כי כן, יש אנשים שבאמת מכירים אותי מהתקופה, שהייתי אפילו קוראת לעצמי מבקרת מסעדות. ומה זה אומר לבקר מסעדות? זה לא רק הביקור, היי, שלום, הגעתי. זה ממש, הייתי מדרגת. יש לי מדד, יש לי את אוכלים עם לירן, ויש לי את המדד, מדד לירן, שבעצם אני מדרגת לפי מדד האננסים, למה כי כוכבים כבר נכון, מדד תפו. האננסים, כן. עם האננסים, והמקסימום זה 5 אננסים, ויש כאלה שהיו מקבלים פחות. המדד הוא על שירות, ניקיון, עיצוב, טעם, מחיר, ומה שקרה זה 7 באוקטובר, ומשהו קרה לי. אני חושבת שאם קוראים לנו דברים בחיים, אנחנו לא רגע בודקים את החיים שלנו, ובודקים לאן אנחנו רוצים להגיע, ואיך אנחנו מרגישים עם השינויים, אז חבל, וחלק מהדברים שקרו לי זה לקחתי על עצמי כמה דברים. הדבר ראשון, שמתי לב למה שקורה פה בארץ. עכשיו אין לנו תיירות. עזוב שחווינו את אחת הזוועות הכי נוראיות שעם יכול לחוות בעידן המודרני שלנו, ועדיין חווים. מה שאני הבנתי ולקחתי על עצמי, אני התחזקתי בכמה מובנים רוחניים. אחד מהם זה לא לדבר על אנשים, לא לרחל, לשון הרע וזה מתרחקת כמו מאש, לא תמיד מצליחה, אבל כאילו ממש מנסה, ממש עושה לי טוב בלב. ובהמשך לטוב בלב הזה, רציתי רק לעשות טוב. אז התחילה המלחמה, העסקים קורסים מסביב, אנשים שאיבדו את המלצרים שלהם בנובה, כאילו באמת סיפורי זוועות. אז התחלתי לעזור למסעדות שהיה לי תוכן וזה, והעליתי דברים. והחלטתי שאני לא פוגעת בפרנסה בארץ ישראל. אנחנו מדינה קטנה, אנחנו מדינה שאין לה תיירות, שאנחנו ניזונים רק מהתיירות פנים שלנו, ואין סיבה בעולם שאני אבקר מישהו, אלא אם כן הוא שילם לי, והוא רוצה את הביקורת שלי, ואנחנו נשב אחד על אחד, ואנחנו נעבור דבר, ואני באהבה, באהבה, ועדיין מי שמעריך אותי, יושב איתי אחד על אחד, ואנחנו מדברים, אבל זה מהלב, זה לא ממרומי ומהניסיון שלי, באמת, אני רואה חתון שלך משתנה שאת אומרת, אחרי מה שעברנו, ואני רואה שזה כל כך פנימי, שזה ממש ברור לי, ובכל זאת, אז מה זה אומר שאת היום עושה, מזמינים אותך למקומות, את באה, את משלמת, כאילו, זה דברים שמעניינים אנשים, את מזייפת, יש ביס, את נותנת ביס, את עושה וואו למצלמה, ואם זה לא היה וואו, איך זה עובד, כאילו? אוקיי, אז בהמשך לכל ההתחלה וכל מה שאני עושה, אם אני לא אהיה אמיתית ואותנטית לעצמי, ומה שלי טוב ומה שלי טעים, אז זה יעבור. עשיתי השבוע קמפיין למנה חמה. יש כאלה שיזעיפו, יש כאלה שלא, אבל יש לי מנה חמה במזווה תמיד. אני אוהבת. אז אני עושה מה שאני אוהבת, ומה שאני מאמינה בו. בדרך היו הרבה דברים שלא האמנתי בהם, אבל אני כל הזמן מדייקת. אני כל הזמן מנסה לעשות את הדברים טוב יותר. אז אני הבנתי שאני רוצה, דבר ראשון, לעשות טוב. זאת אומרת שאני לא אעשה טוב על סמך כלום. צריך להיות בסיס לדבר הזה. נהניתי, היה לי טוב. אני חושבת שאנשים יכולים ליהנות שם, גם אם זה לא 5 אננסים, יש איזו זכות קיום בעיניי, זה משהו שהוא מגניב, אין, לא כל דבר הוא וואו, התעלפות, אומייגאד. יש כל מיני רמות של כיף, יש עכשיו שקיעה מאלפת שאפשר ליהנות בה, יש מסעדת שף 7 מנות שאפשר ליהנות בה, יש סקאלה לדבר הזה. אבל בואי, בלי להיכנס חס וחלילה לשמות, בטוח גם היה איזה מקרה שמישהו כתב לך אחרי, או אני מכיר את התחום הזה. בטח. בסדר? גם אנחנו מאוד רגישים למה שכותבים על המקומות שלנו, על המוצרים שלנו, ואני בטוח שהלך גם איזה מקרה, אז אם יש איזה משהו, היה לך איזה משהו כזה? לפני 7 באוקטובר. כן, היו כאלה שנעלבו. בסוף זה נקרא לזה, זה אנשים עם אגו מאוד גדול, מסעדנים. וזה בסדר, כי זה מי שהם, ואני זה מי שאני. ואני הבנתי שאני לא רוצה להיות במקום הפוגע. היה איזה שף מאוד גדול שפתח מסעדה
הוא עדיין מאוד גדול. פתח מסעדה מאוד גדולה, עם הרבה מאוד כסף, והגעתי והתרגשתי, אני לא באה למקום ואני אומרת, גם עד היום, כן? אני באה תמיד עם לב פתוח. איזה כיף, איזו חוויה מהממת, איזו זכות להיות כאן. אני באמת מתרגשת כל פעם מחדש. והיה פחות טוב, היה לי כאילו, בסדר, גם הרצה, בוא, צריך לזכור את זה, צריך שנייה לתת למקום זה. אני לא בן אדם של צרבות, אני הכי אוכלת שומני וזה, וטיגוני וזה, והיה לי לא טוב, לא היה לי טעים, לא בא לי טוב. אז בסדר, הוא נעלב, ומאז אנחנו לא מדברים, וזה בסדר, זה קורה. אני חושב שאני מכיר את שתי העולמות, גם אני רואה מבקרים שאני לא מעריך את הדרך האביוסיב שלהם, מצד שני, יש פה תחרות, ויש פה בסוף, אני מתייחס לזה כמו ספורט. זאת אומרת, אני קיבלתי הרבה פעמים בחיים שלי ביקורת על ברים שפתחתי, על תפריטים לפעמים של שפים, לפעמים על קוקטיילים, אפילו על קוקטיילים שלי לפעמים, וברגע אני חושב שאתה מתבגר, וכל עוד אתה לא עם אגו עד לפה, אז בסוף אנשים שאומרים לך כמה מוצלח, כמה הקוקטיילים טובים, או כמה המטבח מעולה, או כמה המקום יפה, זה יש כל יום הרבה. אז כל עוד אני חושב שזה נעשה בצורה שלא אביוסיב, זה אחלה, אין מה לעשות, שזה פוגע בפרנסה, זה פוגע בפרנסה, זה נוגע לאנשים. ברור. אבל אני חושב שאני דווקא הייתי שמח, ואולי זה לא יאהבו את מה שאני אומר, אני חושב שיש מקום לפינה של אוכלים עם לירן, גם לא רק בסקירה, גם בביקורת, אבל אולי עוד כמה זמן. אולי לא באופן פומבי, מי שרוצה בפרטי באהבה. ואז לפרסם את זה, אבל קודם כל אישור של המקום. כי אם מקום רוצה לעבור תהליך, וגם תקשיב, עבר מלא זמן, יאללה, תשחרר, האגו הזה כאילו באמת שהוא בלתי נסבל, איך אפשר להתקדם בחיים ככה? כאילו גם אני משתנה, גם אתם משתנים, בואו כאילו נתקדם. כן, ובסוף בסתר ליבם, הם פשוט היו רוצים את האישור בפעם הבאה. ברור. וככה זה עובד, כולנו רוצים את האישור, ביקורת זה לא נעים. זה הפנימיות. כן, בסוף זה באמת קם ונופל על הביטחון העצמי והערך העצמי, ולא תמיד זה פוגש אותנו בימים טובים, אף אחד לא באמת רוצה ביקורת. יפה. טוב, קצת על התחום שלי. יאללה. יש איזה משהו שתפס אותך בנושא משקאות, ברשת, איזה טרנד, בקוקטיילים? וואו, ברור. קודם כל פעם שיש משהו חדש, אני ישר חושבת עליך. כי בסוף אני באה למסעדות האלה, ואני רואה את זה מול העיניים, דברים משתנים לי מול העיניים. אחד הטרנדים הכי חזקים עכשיו, שאני שמה לב, זה הקוקטיילים השקופים, שכאילו אתה אומר, איך הגיוני שיש לזה טעם, זה נראה אלכוהול נקי, ולא, אתה טועם, וזה מלא בטעמים. מלא בטעמים, אני לא מבינה את זה, ושאלתי אותך על זה. כן, מילק פאנץ'. כן, והסברת לי. כן, שטיפה בחלב. הבטחתי לך גם סרטון. נכון. כן, זה מאוד לא, התהליך הוא לא כזה מסקרן שמספיק שאני עכשיו אחפור עליו, אבל... לא, אבל, אוקיי, אבל מה שמעניין כאן, זה שכאילו, בעיניי זה, אומייגאד, איך עושים את זה, ואז ששאלתי אותך, אתה אומר, כן, זה תהליך מאוד זול ומאוד של פעם, וכאילו... הוא לא זול מבחינת חומר, מבחינת חומר הוא יקר, כי אתה שם יותר קוקטייל, והם נשאר עם פחות, וזה מצמצם. אוקיי. וזה מאיזה ספר במאה ה-19, של ברים, שבעצם פעם בעצם היו... משרים בחלב את הקוקטייל שהיו רוקחים, ואז בסינון החלבונים של החלב והלימון נפגשים, נוצרים גבישים לבנים, ואז אם מסננים את זה דרך איזשהו כובע, אז מקבלת נוזל שקוף. זה טרנד מטורף, זה רץ כבר, אני עשיתי את זה פעם ראשונה לפני איזה 6 שנים. מטורף. בברים שלי כבר, אבל תמיד אנחנו עושים דברים קצת לפני, היום בכל מסעדה וכל בר כבר יש איזשהו מילק פאנץ' או קלריפיקיישן קוקטייל, וזה תמיד מלא טעמים. יש לי חבר, שהוא אחד הברמנים הטובים גם מהמוכרים, הוא אומר לי, אנחנו קוראים לזה הפויקה של הבר, כי זה תמיד יוצא טעים. די. אין דבר שלא תשים במילק פאנץ' ולא יוצא טעים. ובסדר, עכשיו אנחנו חייבים לעשות איזה סרטון. זה כאילו פשוט זה כמו מעבדה, אתה מבין שזה מטורף. אתה מדבר איתי פה על חלקיקים, זה כאילו משהו שהופך להיות שקוף. כן. זה מטורף בעיניי. כן. מגניב. מה הטרנדים הבאים שאת חושבת שנראה השנה? אני חושבת שזה כבר מלווה אותנו עכשיו, וזה הולך להמשיך, אבל להיות עוד יותר חזק ועוד יותר מוגזם. זה יפן וקוריאה. כל מה שמגיע מיפן וקוריאה, גם סין קצת, אבל יפן וקוריאה מאוד מאוד חזק, אפילו עוד יותר קוריאה. קרפים עם... מה ההבדל בין יפן לקוריאה? בקוריאה אני... לא בטוחה כי עוד לא הייתי, אבל מה שאני שמה לב זה הכינוחים יותר, וביפן זה יותר האוכל, הדגים, הבשר.
ובקוריאה זה יותר הממתקים, המתוקים, הלחמים, הדברים האלה, העוגות. נגיד אני מת על דיוויד צ'אנג, שיש לו את קבוצת ממופוקו, מכירה, זה שף ניו יורקי מטורף, והוא קוריאני, ותמיד אני רואה את כל התוכניות שלו, אבל זה נראה לי יפני, כאילו אני לא... זה כאילו, זה לא מה שמרגש אותך. אתה מרגש אותי. אתה מרגש. כן, כן. אז אני חושבת שאנחנו נראה יותר... גם הגזמות. זאת אומרת, נגיד ניקח משהו קוריאני, קרפ עם קצפת ומעל קרם ברולה. כאילו, אבל זה יהיה ענק. זה לא יהיה כאילו קטן. זה כאילו, הגזמות. הגזמות. גם בגודל וגם בדברים ששמים, אבל בעיקר מהאזורים האלה, כן. כן, בגלל שזה נראה טרנדי וויראלי. בגלל שזה ויראלי. כן, זה ויראלי ברמות. וזה גם מה שתופס לי את העין, אני רואה שזה מה שמעניין אותי כשאני זה פשוט הכי, זה הדברים שאני שומרת. זה נראה טעים, זה נראה מגרה, אני לא יכולה, זה הדבר הכי שמעניין אותי. אז את מסקרת חוויות ומסעדות. נכון. והלו"ז שלך הוא מטורף. כן, ברוך השם. ואת מוזמנת לכל השקה ולכל עניין, ואת גם מקדמת מוצרים. נכון. היום את במצב שאת בוחרת את הפרויקטים שלך, או שאת... כן. איך זה עובד? ברוך השם, היום אני במצב שאני בוחרת הכל. לאן אני אלך, עם מי אני אעבוד. הרבה מאוד זה ריליישנשיפ עם אנשים, ואני חושבת שגם המשרדים מבינים את זה. יש דברים שאני אפילו אעשה ללא תשלום, כאילו זו הרמה, מרוב שזה בתשוקה שלי, וזה משהו שאני מאמינה בו. אז צריך להבין שכאילו, אולי זה לא נכון, אבל לא על כל דבר אני גוזרת קופון, ואני משלמת המון. נגיד, יש משהו שמעניין אותי, אני אלך, אני אשלם. כאילו, זה לא באמת... זה לי משהו יקר בטירוף, שאמרת, אני חייבת ללכת על זה. איזה טיסה, איזה מסעדה, איזה ארוחה מיוחדת, איזה מוצר. זה פשוט מהזמן האחרון, אז זה מה שעולה לי, זה לאו דווקא זה. אבל הייתי בתאילנד, ובפוקט, ויש את הבלו אלפנט. ובלו אלפנט זה גם מסעדה מאוד מאוד מוכרת, מומלצת משלן, כאילו כזה, שירות כאילו ברמה שבאמת עוד שנייה מלטפים אותך, כאילו משהו מוגזם ברמות, מביאים לך פרחים וזה, וזה גם יצרן שמייצר הרבה מאוד דברים שיש לנו בבית. אתה נכנס דרך החנות שלהם, זה קארי, וזה כאילו כל מיני משחות, וזה דברים, מוצרים תאילנדים יש לנו פה בישראל בבתים. אז זה מאוד עניין אותי, אז זה לא עניין אותי כמה זה יעלה. כאילו... אבל התג מחיר היה גבוה, אני מבין ממך. הוא היה גבוה, אבל שוב, זה תאילנד, אז כאילו ביחס למה. כן. טוב, גם בתאילנד הצלח למצוא דברים יקרים, זה יפה, זה מרשים. כן, כן, כי אני עושה מה שמעניין אותי, זה מה שמוביל אותי, הלב. יש לך איזה סטורי, או איזה תקופה בזמן, אני אמרתי בהתחלה שהתחלנו, אני מהצד, זה היה נראה לי כמו מטאור. אני עומד מאחורי זה, אני יודע שגם על ספייסוס פרם אומרים את זה, ואני יודע... איזה מטאור, אני גריינדינג, אתה עוד מהדורה ועוד זה, אבל מהצד זה טס, ובטוח שהיה לך איזה רגע או שתיים, ואם כן, כאילו, אני חושב שזה מעניין, מה נפל לך שמשהו השתנה? אז כן, חד משמעית משהו השתנה, וזה כאילו מחזיר אותי שנייה לבאמת מה היה ומתי. אז סיימתי מילואים ב-2024, כאילו, התחלתי מן סתם כאילו ב-2023. סיימתי מילואים, אני חושבת, בינואר או בפברואר, וזהו, כאילו חזרתי לחיים, שעדיין אנחנו במלחמה וכו'. אבל מה שהיה לי הכי כאילו חזק מה-7 לאוקטובר, מעבר לכל מה שדיברנו, זה שלא לדחות כלום. החיים קצרים, הזמן הוא עכשיו, אין זמן שהוא לא עכשיו, אגב, זה כבר נהיה חמור אצלי ברמה שכאילו קשה לי לדחות דברים, ובגלל זה הלו"ז שלי כזה עמוס. כי לדחות מבחינתי, אני כאילו בטראומה, כי כל פעם קורה משהו, במיוחד אנחנו כעצמאים, כמה חווינו ב5 שנים האחרונות. יש לי דודה שהיא מאוד הצליחה בעסקים, והיא מוכשרת מאוד, היא גם מתעסקת הרבה ביצירה, ובאחד העסקים שלה הייתי מסתובב מדי פעם בגיל העשרה, ואחד המשפטים שהייתה אומרת לי, אני חושב שאמר לה את זה בעלה, אבל היא הייתה אומרת לי, אין מחר. אין מחר. זה כזה. אין מחר. עם השנים, לא הבנתי מה היא מתכוונת, עם השנים בתור עצמאי,
אני כל כך מבין, ותמיד אתה פוגש, כאילו, אתה פוגש עוד מישהי כמוך שאני באמת מאוד מעריך, והנה, אין מחר. אין מחר. כן. כאילו, מה זה משנה? אנחנו עכשיו. אנחנו פה עכשיו. כן. יש מצב שאני קצת טראומטית, כן? מהזמן האחרון, כאילו מכל מה שאנחנו עוברים בשנים האחרונות. יחד עם זאת, אני שמחה על זה, כי זה גורם לי לעשות הרבה יותר ולדחוף את עצמי הרבה יותר, ואני כמנכ"לית של עצמי הרבה יותר מרוצה מעצמי. אין מה לחכות, וממש קשה לי, אני לא יכולה לקבוע לעוד שבוע, אני לא יכולה לקבוע לעוד חודש, רק היום, תהליכים עכשיו. גדולים, אין בעיה, תהליכים גדולים אני יכולה להבין. לתכנן חופשות בסדר, גם זה קצת כואב לי בגוף. אבל עכשיו, יש את עכשיו, ראיתי משהו, בא לי אותו, אני רוצה אותו עכשיו. תגידי, היית פותחת מסעדה? כן, אבל עם מישהו שיש לו כיסים, מה זה ענקיים? כי מה שאני הולכת לעשות שם, כאילו באמת שצריך מישהו שכאילו הוא לא רוצה להרוויח. אפשר מסעדה היום בישראל, יש לזה דבר, יש לזה כל חד כך, משמעית. כן, את יודעת, כן. לא משנה איפה, אבל עוד חבר שלי באחד הגופים הגדולים, אמר לי, תקשיב, הכמות סגירות בחודשים האחרונים, הוא חשוף למידע, הכמות סגירות בחודשים האחרונים, לא מדברים על זה כי מתעסקים במצב הביטחוני, נכון. אבל הכמות סגירות עכשיו היא בשיא יותר מהקורונה, ויותר מבתחילת המלחמה, וממש עכשיו בחודשים האחרונים, השיא של השיא של השיא של הסגירות, ואני באמת מנסה לחשוב, כאילו, האם יש לזה התכנות? אז יש שיא של סגירות, מה שאתה אומר, ומהצד שלי אני מרגישה שיא של פתיחות, פריחה. אז בהתאמה מה שנסגר, אנשים לוקחים את המקומות האלה ופותחים, ומייצרים עוד. זאת אומרת שיש אנשים שכנראה קצת יותר יודעים לנהל, ולשחות מעל המים בתקופות קשות, ואני לא מכלילה, וחס וחלילה, אני לא יודעת מה כל עסק עובר. אני פשוט חושבת שצריך לדעת לעבוד ברשתות החברתיות, ומי שלא השכיל לעשות את זה, או לקחת מישהו שידע לעזור לו לעשות את זה, לצערי זה לא יספיק. כי צריך לעבוד בזה חודש, כל הזמן. אומרת, מצטיינים, יש פה הרבה שפים טובים, הרבה ברמנים טובים, הרבה מארחים טובים. וואו, אנחנו המדינה הכי טעימה בעולם. רגע. אנחנו המדינה הכי טעימה בעולם. לא משנה איפה הייתי, לא אכפת לי. אנחנו פה הכי טעים בעולם. יש פה את האנשים הכי חרוצים והכי מוכשרים שיש. אז זה רק עניין של ניהול, כמו כל דבר. ואני מבינה שזה קשה. צריך כיסים עמוקים, המדינה הזו לא זולה, מה? כאילו מצד אחד בסדר, אנשים עובדים קשה וטעים פה, אבל זה עוד 1,000,001 דברים אחרים. מה שאני יכולה להגיד, זה שאם אתם פותחים מקום, בבקשה, לא להזניח ולא לחשוב שזה שולי, הרשתות החברתיות זה כנראה הדבר אפילו יותר חשוב מזה שיהיה טעים, כאילו אמיתי. וואו. כאילו זו הרמה, אתם טובים בשיהיה טעים, ואתם עושים את העבודה שלכם טוב, ואתם מאמינים במוצר, באותה מידה תעבדו על הרשתות החברתיות, כדי להביא את הקהל. לירן רוזן, 50% אוכל ושתייה ואירוע, 50% סושיאל מדיה. בזה אתה מאמין? מדהים. לא, אני חושב שזה מה שאני שומע מה שאתה אומרת, זה מטורף. זה יפה, כן. אני לא חשבתי ככה אף פעם, ואני חושב שאני נחשב מהתחום דווקא בתור בעלים של מותג שהוא כן מודע לסושיאל. שגם עשית את זה מההתחלה. מודע לסושיאל, ואני מהראשונים, אני חושב, מהצורות הגשה בברים המעניינות שמשכו אנשים, ובטח בספייס האוס במארזים, אבל תמיד יש בי משהו פנימי שתמיד אני אומר, המוצר. אתה צודק, כי אתה אומן גם. הטעם והכוס הקפואה והגרניש. אוקיי, אבל מי ידע על זה, יותם? אתה מבין איך ידעו על זה? בדיוק, זה בדיוק העניין, איך ידעו על זה. צריך להביא את האנשים הנכונים, צריך לחשוב על האסטרטגיה של המוצר שלך, של העסק שלך, ולהביא את האנשים שתואמים את הערכים האלה, וידעו להעביר את הדברים האלה, כמובן שלא כל אחד. צריך לעבוד עם משפיענים בצורה מאוד מאוד נכונה. שאני אומרת סושיאל, זה הרבה מאוד משפיענים, אבל גם צריך אסטרטגיה. וכן, זה מאוד מאוד חשוב. טוב, אז רגע לפני סיום, זה כמעט 5 איפשהו, אומרים, אז זה זמן להפי אאואר. מעולה, אז זה כאילו בערך כל שעה ככה, 5 איפשהו, זה מעולה. כן, זה העניין. אז אמרתי, טוב, אנחנו נעשה לך... את הקוקטייל שאני אוהבת. כן, את הפורנסטאר מרטיני. וואי, אני כל כך אוהבת את זה. סבבה. שזה הקוקטייל כאילו הכי מחייב של ספייסאוס, כי אתה צריך גם את הקוקטייל וגם מבעבע. שלם. לא, והכוס מה איתה. זה אנשים רציניים. איזה יופי.
חכי, עוד לא לשתות. זה, אני חושבת, הקוקטייל שאני הכי אוהבת שלכם. אני חשבתי את הספייסי מרגריטה, פסיפלורה, אבל... גם את זה, נכון. גם את זה, הם קצת מבלבלים. נכון. פורטסטה מרטיני, זה עם פולי וניל של ונילה וידה, שזה יצרן ישראלי, שאנחנו נותנים לו הרבה כבוד. אין כחול לבן. אז אם את רואה בפנים גרגירים שחורים, זה לא דברים... זה מאדמת הארץ. כן, לגמרי. זה מהווניל כאילו? כן. שנייה, ניתן לך פה איזה... שלפתי. איך הוא שולף את הכפית בכל מקום. כאילו, יש ציפייה לכל מקום שאני בא, שאני אהיה בר מהלך, ולרוב זה לא קורה, אבל הנה, פה זה קורה. כל פעם שאני רואה אותך, אתה בר מהלך. יפה. תודה. לחיים. לחיינו. לחייך. יואו. איזה כיף. אוי. איזה כיף, גם לא too sweet. אני לא מאמינה שאני הולכת לעבוד אחרי זה. מעולה. אז מה בפרק הבא? אנחנו נמשיך לעבור על איך בונים מותג. שלם. איזה כיף. ממש תודה. תודה לך. כיף שבאת. נהניתי ברמות. תזמין אותי שוב. יאללה, לחיים. לחיים.